מפגש 29. שלום לכולם, טוב לראות אתכם איתנו. כזכור, אנחנו בסדרה ספרות מצילת חיים בשיתוף מרכז חדרים חיפה. המפגש מוקלט ויעלה בהקדם לערוצי היוטיוב שלנו. 300 ימים אנחנו סופרים היום. התחלנו את המפגשים בשבוע הראשון למלחמה. עכשיו אנחנו כבר בפרק 15, קירקי. החיילים עדיין בעזה וגם רבים מהחטופים והקוראים הרחק מביתם. וענני המלחמה עדיין בשמי צפון. מה זה שמי צפון? אני שומע את המטוסים, ואנחנו בחיפה מחכים גם לטילים. אז אם יהיו פה טילים, אנחנו צריך להפסיק ולחזור. לחזור אחר. כן, אנחנו קצת מרגישים כמו בין סקילה וקריבדיס, כן? סקילה בלבנון, קריבדיס באיראן, לא יודע מה. טוב, לא חשוב. אנחנו עדיין כאן, קוראים ביוליסס, וכבכל חמישי אנחנו שולחים מכאן את אהבתנו ודאגתנו, גם לחטופים, גם למשפחות, גם לעקורים, אין ספור עקורים. מי ייתן ותשובו כבר מחר אל יקיריכם, על ביתכם ועל חייכם. והמלחמה הארורה תסתיים סוף סוף. לפני שאודיסיאוס יחזור לפנלופי, ולפני שבלום יגיע למיטה שלו עם מולי, כן. עניין שאצלנו צפוי לעוד כמה וכמה שבועות. וברגיל, תודות לשותפי נדב פרלמן אשר על האומנות, ולחברינו מחדרים אשר על הטכניקה, ולרוני כצנלסון שעורך לנו את ההקלטות במסירות שבוע אחרי שבוע, וגם לכם משתתפות ומשתתפים אמיצים במסע הזה של יוליסס. עוד נזכה להגיע יחד לאיתקה. כן. טוב, עכשיו עוד עניין אחד חשוב. בטח שמתם לב, מדובר פה באפיזודה שמשתרעת על פני 175 עמודים. זה כמעט רבע מהספר, וזה ספר בפני עצמו. אז ברור שלא נספיק לדון בכולה, ובמקרה של איתקה, במקרה של קירקי, אפילו לא בחלק קטן מהאפיזודה הזאת, בסך הכל הקצבנו לזה 2 מפגשים, ובשלב הזה לא נוכל לחרוג מזה. מה שכן, החלטנו, כפי ששמתם לב, קצת לרווח את המפגשים, בשבוע הבא אנחנו לא ניפגש, כדי לאפשר לכם ולכן לקרוא בעצמכם ולהקל את כל העושר הזה, כך שהמפגש הבא יתקיים רק בעוד שבועיים, 15 באוגוסט, אם יתרצו האלים כמובן. טוב, בסדר. עכשיו, כהרגלנו, אנחנו נתחיל להתחבר לסיפור האודיסאה, אחר כך סכמת גילברט, אחר כך תקציר הפרק, נראה לכם גם את המפות, תמונות, מה שיש. נדבר על הסגנון כמובן, סגנון המאוד מאוד מאוד שונה הזה. נדבר על זה באריכות אפילו, כדי לתת לכם אולי כלים לקרוא וליהנות בעצמכם. ואחר כך נקרא, כן, יש לנו פה כמה וכמה עמודים שאנחנו רוצים לקרוא, והתאמנו אפילו. זה פחות או יותר התוכנית. כרגיל, אתם, אם אתם רוצים לומר משהו או להאיר את עינינו, אז אפשר להרים יד, נכנס אתכם בשמחה. טוב, סיפור האודיסאה. בשיר העשירי של האודיסאה של הומרוס, אודיסאוס ואנשיו, כזכור, נמלטים מהלסטרגונים בעור שיניהם, אלה שלא אכלו אותם כמובן, והם מגיעים לאיש של קירקי יפת השיער, האלה המכשפה האיומה, הדוברת בשפת בני אדם. ואז כשהמזון נגמר להם, אז הם מתחלקים לשתי קבוצות ומטילים גורל, והקבוצה שבראשות אברילוכוס, שהוא דמות חשובה שם, הדומיננטית, יוצאת לטור את האי. ואז הם מגיעים לבית, החבורה הזאת, הם מגיעים לבית של קירקי, וקירקי מזמינה אותם פנימה, רק אברילוכוס נשאר בחוץ, הוא ככה נזהר, אולי בכל זאת יש פה איזה מלכודת. כן, ואז קירקי משקה אותם בשיקוי המחושב שלה, וגורמת להם לשכוח את ארצם, ואז כשהם שיכורים היא מרביצה להם עם המקל, והופכת אותם לחזירים, וכשהם חזירים אז היא גם קולט אותם כאילו בגדרת החזירים שלה.
אבל הם בעצם חזירים רק בגופם, בשכלם הם נותרים בני אדם, יש פה בהחלט מצב מאוד מאוד בלתי נעים. עכשיו, אחת התמות החשובות, לא רק של הסיפור באודיסאה, על אנשים, על בני אדם שהופכים לחזירים, אלא גם בפרק שלנו ביוליסס, כן? שבעצם מטעמים וסיבות שונות, הגיבורים הופכים לחזירים, כן? חזירים בגופם, בני אדם בתודעתם. טוב, אז וילוכוס הנסער חוזר לסירה, הוא אילם מרוב צער, הוא מסוגל רק לבכות, ואז הוא מספר על המפגש עם קירקי. זה אודיסאוס חוגר את חרבו, מחטיף את קשתו, ויוצא לבית של קירקי לטפל בעניינים. בדרך הוא פוגש את הרמס, שליח האלים, והרמס נותן לו את סם הנגד לקסמי המכשפה, וגם אומר לו מה לעשות כשקירקי תנסה לכשף אותו. הוא אומר לו, תקפוץ עליה ותאיים עליה בחרב. תפחיד אותה. וזה מה שהיה. אז קירקי המבוהלת, גם הכישוף לא עובד עליו, וגם החרב, ופה, והוא מתנפל עליה, אז היא מציעה לו, מה כבר האלות האלה מציעות לאודיסאוס? בוא, תכנס למיטה איתנו, כן? אודיסאוס כבר מכיר את הטריקים, אז היא אומרת לו, בוא, תעלה למיטה ונתעלף ופה ושם, אז אודיסאוס אומר לה, דורש, היא תישבע, שאם הוא מתפשט ונכנס איתה למיטה, היא לא תיקח ממנו את אונו וכוחו. טוב, הוא כבר למד מהסיפור של שמשון. אז קירקי נשבעת, ואודיסאוס עולה למיטה שלה, ואז השפחות רוחצות אותו, ומביאות לו את מיטב המעדנים. שם בהחלט יודעים לטפל באודיסאוס, ואז כשקירקי מבחינה שהוא לא נוגע במזון, אז הוא אומרת לו, מה, לא טוב האוכל שלי? אז הוא אומר לה, לא, אני עצוב, האנשים שלי, הפכת אותם לחזירים, וזה וזה. אז היא אומרת לו, אין בעיה, היא משחררת אותם מגדרת החזירים, מחזירה להם את דמותם האנושית, ואפילו הופכת אותם ליותר צעירים, יותר גבוהים ויותר יפים ממה שהם היו קודם. ומשחררת אותם גם, ואז הם הולכים ומביאים את שאר האנשים, ועושים מסיבה גדולה, וחוגגים ונהנים, עד שקירקי משחררת אותם להמשך דרכם, ועל זה כבר דיברנו, כאילו, הם ירדו להדס, תייצאו עם תרזיאס, אם אתה זוכר, יחזרו מהאדיס, ימשיכו לסקילה וקריבדיס, יעברו איתי הסירין, את כל הסיפורים כבר היו. מה שאני, רק אני מזכיר שג'ויס, לא מחויב לסדר של הומרוס, כן? הוא מסדר את האפיזודות, ראשון, ראשון, אחרון, אחרון, איך שנוח לו ואיך שמסתדר לו, לפי התוכנית שלו. טוב, זה סיפור אודיסאה. בואו נעלה רגע את סכמת גילברט. סכמת גילברט, טוב, קירקי, כן, יפה, רביעי מלמטה. לא יודע אם שמתם לב, אבל 4 הפרקים האחרונים הם בנפח יותר גדול מכל ה-12 פרקים שקדמו להם, אגב. רק אני מציין, כן. טוב, קירקי. אנחנו בבית זונות, כן, זה המקום שלנו. השעה היא 12 בלילה, חצות, המעבר בין יום חמישי לשישי, אגב. המערכת האיבר הדומיננטי זה מערכת התנועה. נשמע אקשן בלתי פוסק. הסמל שלנו זה זונה, כן? אנחנו בעצם בבית זונות. האומנות שלנו זה מג'יק, כן? קסמים, והטכניקה שלנו היא הזיה, אלוצינציה, באמת כל הפרק הזה הוא הזיה אחת גדולה. טוב, אפשר להוריד את הסכמה, וניתן משהו לתקציר של הפרק. משהו שהוא כמובן בלתי אפשרי, כן? מי שכבר התחיל לקרוא מבין שאי אפשר לתת תקציר של הדבר הזה. בכל אופן, אנחנו לקראת חצות, השתייה בפאב של בירק הסתיימה, זה כבר ב-11 זרקו אותם, אם אתם זוכרים. היחסים בין בק מליגן לסטיבן מגיעים לפיצוץ סופי, זה אנחנו לא רואים בפרק הזה, זה כאילו, אז כל הסיפור מופיע בכלל בפרק הבא באמאוס. אבל מליגן ואיינס מבריזים לסטיבן, לוקחים את הרכבת הראשונה מווסטלנד רו וחוזרים
למגדל מרטלו, כמובן שאין לו מפתח, הוא גם לא רוצה לחזור לשם, אז הוא עולה עם לינץ' על הטראם לנייטאון, לרוב הזונות של דבלין, ובלום, מהדאגה שלו לסטיבן השתוי והפגיע, אז הוא רץ אחריהם, כן? רץ אחריהם. הוא אגב יפסיד את הרכבת, לא חשוב, עד הוא רוצה לקנות אוכל, עד שיקנה אוכל הרכבת תברח, הוא יעלה על הרכבת, יגיע, כל הסיפור הזה גם כן מופיע רק בפרק הבא, למה הוא איחר, אבל בסוף הוא מוצא אותם. עכשיו, מבחינת האירועים ב-175 עמודים האלה של קירקי, כמובן שתקצר היריעה אפשר לתאר שם, יש שם אין ספור אירועים, אתם תראו את זה, ורובם בכלל מתרחשים בדמיון. אבל קודם כל בוא נתמקם גיאוגרפית, יונדב, תראה לנו את המפה. מפה מספר 1. טוב, אז הנה פה אתם רואים, למטה אם יונדב יסמן לנו, אז הם עולים על הרכבת בווסטרן רו, שזה ליד הבית חולים, אם אתם זוכרים, הם היו בהולס, בית החולים בהולס, ואז הם חוזרים, עולים על הרכבת בווסטרן רו, לוקחים אותה עד אמיאנס סטריט, עד לפה, למעלה, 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 עוד קצת. לא, אל תגדיל, תעלה עם החץ על הסימן האדום. שם הם יורדים, כן? כן, עוד קצת, לא משנה, לאורך הרכבת. טוב, ואז הם יורדים, בואו נעלה את מפה 2, ואז תראו איך הם הולכים ברגל. אמ, כן, פה הם יורדים, הנה לא, רואים בצד ימין למטה, רואים את תחנת הרכבת, הם יורדים, הולכים ברגל, כן, פה הם יורדים, הולכים ברגל, ואז הם הולכים, מגיעים ל-Railway Street, היום וככה זה נקרא, שם נמצא בית הזונות של בלה כהן, אה, כן, גם היא יהודיה כנראה על פי שמה. טוב, אז הם מגיעים לבית זונות, ובלום פוגש בזונה זוי, זה השם שלה, אחר כך הוא פוגש במדאם, בלה כהן, ואז הוא מתבונן בסטיבן, איך סטיבן מנגן בפסנתר, הנה, כן, הנה, ככה זה נראה, לא יפה. משהו מלבב, כן, קריפי למדי. טוב, אפשר לסגור. אז, ואז סטיבן מנגן, הוא שיכור לגמרי, ואז הוא פוצע בריקוד שיכורים, ואז הוא מתנפל שם על המנורה ושובר אותה, ואז בלום משלם לבלה כהן את הנזק, שלא לא יעשו כלום מסטיבן, ורץ אחרי סטיבן החוצה, וסטיבן, שהוא שיכור לחלוטין, מתחיל בקטטה עם חייל בריטי שתוי, שמכה אותו מכות קשות, וסטיבן מאבד את ההכרה, ובלום יחד עם קורני קלר, מארגן ההלוויות שאתם בטח זוכרים אותו, מהאדס, אז הם שומרים על סטיבן מפני המשטרה, כשהכרתו חוזרת אליו. זה פחות או יותר האירועים האובייקטיביים שקורים שם. כלומר, 99% ממה שאנחנו נקרא לא קורה במציאות החיצונית, אלא קורה בתודעה, נאמר. כל העניין הזה הוא ערוך כמין מחזה אקספרסיוניסטי, פאוסטיאני, שהוא מסע אל עומק התודעה האנושית, והוא כולל מאות דמויות בעצם. כשתקראו את זה ותראו, יש שם מאות דמויות. ליטרלי, כל מי שנזכר בספר עד עכשיו, כן? ג'ויס הלך אחורה, ואחד אחד, כל מה שהיה בספר, וגם היו כמה שלא היו בספר, הכניס אותם. כלומר, אין, אין דרך לתאר את הדבר הזה שהוא עשה, ובטח לא את העושר ואת היצירתיות ואת הטרנספורמציות שבלום עובר, ואין ספור המפגשים שלו עם כל פרק בעברו ועם הפחדים שלו והמאוויים הכמוסים ביותר שלו. אני חושב שזה דבר חסר תקדים בספרות, אני בטח לא נתקלתי בדבר כזה, אבל אני לא היחיד שחושב. וכל הדרמה היא באמת בעלת אופי של אלוצינציה אחת מתמשכת, וזה חושף אותנו לרבדים עמוקים, מוזרים וגרוטסקיים, ואני חושב גם מאוד מרתקים ומשעשעים. אני חושב שהפרק הזה הוא מאוד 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 משעשע.
כן? שאנחנו רואים את בדמיוננו אנו, מה שאי אפשר אגב לא לעשות, כן? בגלל הסגנון. טוב, מספרים שג'ויס כותב לבאג'ן, הוא עבד על זה 6 חודשים תמימים, מבוקר עד לילה, כתב 8 טיוטות, הוא טרח להכניס כל דמות חפץ או רעיון שהופיע ברומן עד עכשיו, ואז בגלל זה הוא היה צריך לחזור אחורה במהלך הכתיבה, ולתקן בערך שליש ספר. כן? זה פרויקט ענק הפרק הזה, אבל זה במקביל אפשר לו, ככה הוא מספר, לחדד ולהעמיק את הרשת שהוא בנה, מין רשת אינטרטקסטואלית, ובזה הוא אמר שהוא יעסיק את חוקרי הספרות מאות בשנים קדימה. כנראה שהוא הצליח, 100 שנה כבר מתעסקים עם זה, ו... ועוד ממשיכים. כן, אז והוא עשה רשימות, ממש רשימות פיזיות של כל מה שצריך להיות. וזה כדי לוודא, עשה צ'קליסט שלא ישכח שום דבר. קראתי אצל היימן, ספר אגב מאוד מומלץ, בואו נראה אם יש לי אותו פה מול העיניים. קיצור, כדאי, אם אתם מחפשים ספרים טובים על יוליסס של חוקרים, הספר של היימן הוא מצוין. גם לא עבה, כל שורה פה אור. אז היימן כותב שנראה שג'ויס לקח את כל הספר, הכניס אותו למיקסר אימתני, הרבל והרבב היטב היטב, וארגן את מה שיצא לו במיקסר כמחזה סערורי, שבו כל פרט שהכרנו בחייהם של סטיבן ובלום, מופקע מהאישי והופך אוניברסלי, אם לא מיתי, באופן שמחבר את היום הזה, הכה מיוחד בחייהם של סטיבן ובלום, לישות אחת שלמה. אני חושב שזה גם התחושה שלי אגב. טוב, עכשיו אנחנו כרגיל נשאל את השאלה הרגילה שלנו, למה הקריאה בקירקי כל כך קשה? מה קשה? ואנחנו כל פעם שואלים את השאלות על פרק ערב, מה קשה בלקרוא את שברי שמש, מה קשה בהדס, מה קשה לא יודע, פלופים. למה הקריאה בקירקי קשה? ואחרי שאמרנו, הרי כל הפרקים קשים לקריאה, אבל כל פרק קשה בדרכו. אז דווקא בקירקי השפה היא מאוד פשוטה, כן? והטקסט קולח, והדימויים ברורים ובהירים, ואחרי שכבר קראנו, כן, עברנו את כל הדרך עד כאן, וצללנו אל הטקסט פעם או יותר, אז אנחנו כבר מזהים הרבה מהדמויות על פי שמם, ומי שאנחנו לא מזהים, אפשר תמיד ללכת, יש קונקורדנציה, ואני יכול להפנות אתכם, יש רשימה של כל הדמויות ביוליסס, כן? לפי א' ב'. אפשר למצוא את הכל. אז הקושי הוא לא בקריאה ולא בשפה וגם לא בתמות. אני חושב שהקושי הוא בקצב האירועים, קצב מטורף, ובמספר העצום של הדמויות שבאות והולכות, ובטרנספורמציה שהן עוברות מול עינינו, כן? כמין נשף מסכות. הדמויות כשהן מגיעות לפה, הן מאוד שונות מהדמויות שהכרנו כשפגשנו אותן בעולם היומיום, כן? בעולם המציאות. הן משהו אחר, הן עוברות איזו טרנספורמציה, אני חושב, פסיכית לגמרי. וכל הסיפור הזה הוא נראה כמו נשף מסכות על הגבול הלא ברור שבין מציאות, חלום והזיה, כן? וג'ויס כמו ג'ויס, כמו שהוא מציג את המציאות דרך הירידה לפרטי הפרטים שלה, אבל הוא אף פעם לא מסביר, ג'ויס הוא לא סופר שמסביר, ולא רק שלא מסביר, הוא גם לעולם לא נותן לנו את כל הפרטים להשלמת התמונה, תמיד יש חורים בתמונה, ולפעמים הוא מספק עוד מידע לאורך הדרך, כן? איזה כמה פרקים אחרי זה, או כמה עשרות עמודים אחרי זה. אז אותו דבר הוא עושה גם בעולם החלום וההזיה, כן? אז בחלום המתמשך של בלום ושל סטיבן הוא יורד לפרטי פרטים, עד שאפשר ממש להרגיש שהדמויות הנחלמות מקבלות חיים משלהן, כן? בלתי תלויים בכלל בחולם, הן יוצאות החוצה ממנו, הן מנהלות איתו אינטראקציה. ואני חושב שדי מהר, כשאנחנו קוראים את זה, אז כל ההליכה על הגבול וכל הטרנספורמציה הפסיכית הזאת, אני הרגשתי שאני ככה מאבד קצת את הקשר עם המציאות, עם התחושה, כאילו, גולש לתוך ההזיה שלהם, כן.
גם אני כקורא מתחיל לחלום את החלום הזה. טוב, אז צריך לקחת בחשבון, זה קירקי, כן? קירקי היא מכשפה, היא משקה אותנו, ואנחנו הולכים למימד אחר לחלוטין. טוב, עכשיו אני גם מזכיר שכשסטיבן מגיע לנייטאון, אז הוא שיכור לחלוטין כבר, מכל השתייה של היום, הוא הרי התחיל לשתות ב-12 בצהריים, אם אתם זוכרים. ולסיום, כשהם היו בפאב של בירק, אז הוא בכלל שתה אבסינט, כן, מה שנקרא The Green Fairy, שזה אלכוהול חזק מאוד ורעיל. בלום עצמו הוא לא שיכור כלל ועיקר, אצל בירק הוא, אם אתם זוכרים, שתה רק ג'ינג'ר אייל, ואת השפעת היין של הצהריים כבר חלפה זה מכבר. אבל הוא מאוד מאוד עייף, והשעה היא שעת חצות, ועבר עליו יום מפרך עתיר אירועים, והוא מוצא את עצמו בסמטאות הצרות, האפלות והמזוהמות ביותר באירופה. ראיתם איך זה נראה? ראיתם איך זה נראה? נראה אולי יותר גרוע אפילו, והוא מוקף בדמויות שהן מעוותות, צולעות ומתגודדות בפתח של בתי הזונות. כן? אז גם בתודעה שלו, הגבול בין המציאות החיצונית והפנימית הוא מטשטש, כן? ואז הוא מתחיל לפגוש אנשים שקיימים רק בדמיונו, הוא פוגש את אבא שלו, הוא פוגש את אמא שלו, פוגש את גרטי מקדאוול, אם אתם זוכרים, את ג'וזי פאוול ברין, את מולי כמובן, ואת מרתה קראופורד, ומי לא. אבל הוא גם פוגש כמה דמויות בשר ודם, למשל את החיילים קומפטון וקר, גם כן, אותם הוא באמת פוגש, את הסרסורית בלה כהן, את הזונה זוי, וכן הלאה וכן הלאה. אז כמו שאמרנו, הפרק הזה, קירקי, הוא פרק קריפי, הוא על גבול הטירוף. קראתי, יש ספר של לקאן על ג'ויס, בואו נראה לכם אותו, לא יודע אם ראיתי אותו פעם, אבל הנה, כן, ספר של לקאן, לקאן מתעסק הרבה עם ג'ויס, לא יודע אם ג'ויס זה, עם ג'ויס בדמיונו, כן? אז, אז הוא טען שג'ויס סבל מטירוף בעל מאפיינים סכיזופרניים, יש לו פרק שלם על זה. אגב, הבת של ג'ויס, לוסיה, היא הייתה סכיזופרנית עם תעודות. אז אני חושב שלקאן, כדי לתמוך בטענה שלו, שג'ויס מטורף, אז הוא בטח אמר, זה לא מטורף כדי לכתוב דבר כזה. כן. אז אני לא יודע אם, אני גם אני לא מבין בזה, אבל אני לא חושב שג'ויס היה מטורף, אבל, אבל ספק אם אפשר למצוא בתרבות יצירה שנוגעת במעמקי הטירוף בידיים חשופות ובאופן כל כך פלסטי, כל כך מטורף, כל כך חי ועשיר. ומהר מאוד אנחנו מבינים שהמסע של בלום בסמטאות של נייטאון הוא בעצם מסע ארוך אל מעמקי האפלים של הנפש האנושית. על האשמה שהיא נושאת עימה ועל מערום החטאים שקוברים את הנפש תחתיהם. וכל הצער והפחד והעצב והגעגוע והתשוקה וההשתנות הפנימית המתמדת. אני מזכיר שהתחלנו את... נדב, אתה יכול להכניס פה? אני מזכיר לכם שהתחלנו את היום של בלום, בשיחה שלו עם מולי, ששואלת אותו מה זה מטמפסיכוזיס, באיזה ספר שקרא, ואז הוא מסביר לה, גלגול נשמות, רeincarnציה, כל זה. אז עכשיו בלום חווה גם את הפנימיות שלו וגם את הסביבה שלו כהשתנות אחת גדולה, כמטמפסיכוזיס אחד גדול. הוא עצמו כל הזמן משתנה, וגם כל האנשים סביבו כל הזמן משתנים. הם מתחילים את האינטראקציה איתו ככה, והם גומרים אותה אחרת לגמרי. וכל מה שעברנו עד עכשיו ביוליסס עובר טרנספורמציה בלתי פוסקת. כך שאולי מה שג'ויס אומר פה, לא צריך לחכות למוות וללידה מחדש כדי לחוות את המטמפסיכוזיס. העולם כולו משתנה כל הזמן, בתוכנו ומחוצה לנו. ודווקא ההבנה העמוקה והחוויה שבלום עובר, היא זאת שבעצם גואלת אותו ומשחררת אותו מהמטענים שהוא נושא כל חייו. והאם אין זו הבשורה הגדולה של הפסיכואנליזה שפורחת או מתחילה לפרוח בתקופתו.
טוב, אז אני מסכם אומר שג'ויס אולי לא היה מטורף, בעל מאפיינים סכיזופרנים פסיכוטיים ולקאן באמת הלך קצת רחוק, אבל אני חושב שיותר מכל אומן אחר לפניו או אחריו, ג'ויס ידע להתבונן למעמקי הטירוף האנושי באומץ ובכישרון, ושרד את זה, ושב לספר בהמון אהבה וגם המון הומור, כן? יש המון המון הומור בפרק הזה. טוב, נדב, רצית לומר משהו? לתרום, להגיד? לא, רק כן, המחשבה שעלתה לי שבאריה מכשפה וארון הבגדים הרי יש את נרניה. נכון. כל זה בעצם לקוח גם כן, ההקפאה של זה פתאום אני חושב שגם נזכרתי בזה. הוא השפיע גם עליהם, אין שאלה. טוב, אנחנו טוב, אז נתחיל מה, לקרוא. נתחיל לקרוא? מה אתה אומר? בשמחה רבה. אנחנו בעמוד 483 בספר. נכון. אוקיי. הכניסה מרחוב מבוט אל אזור הזונות, אשר לפניה נמתחים שלדי פסים של שלוחת מסילה צדדית בלא חצץ, עם נצנוצי עבעים אדומים וירוקים ותמרורי אזהרה. תורי בתים רעועים, פעורי דלתות ופנסי גז האחדים עם מניפות בצבעי קשת קלושים. סביב גונדולת הגלידה של רבי יוטי מתקוטטים בקולי קולות גברים ונשים ננסיים. הם חוטפים בידיהם גביעים שבהם נעוצים גושים של שלג נחושת ופחם. הם ממוצצים נפוצים בעצלתיים. ילדים. כותרת הברבור בחרטום הגונדולה מתעמרת לגובה, מפלסת את דרכה לאט בתוך האפלולית, מלבינה ומכחילה תחת מגדלור. שריקות קריאה ותשובה. הקריאות. רק רגע, מותק, אני כבר בא. התשואות. פה, מאחורי האורווה. אידיוט חרש אילם שעיניו חורגות מחוריהן ופיו נטול הצורה זב ריר מקרטע קדימה, מטלטל בעוויתות מחול ויטוס הקדוש. שרשרת של ידי ילדים סוגרת עליו. הילדים. כיף הוד, תצדיע. האידיוט מרים זרוע שמאלית מפרכסת ומגרגר. גרגיע. הילדים, איפה האור הגדול? האידיוט מגעגע. גע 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 גע. הם משחררים אותו. הוא מקרטע הלאה. ננסת מתנדנדת על חבל תלוי בין עמודי הגדר, סופרת בקול רם, צורה סרוכה כנגד פח אשפה. זרועה וכובעה מכסים עליה, נוחרת ונאנקת, חורקת שיניים מנהמות ושבה לנחור. על מדרגה משתופף גמד הנובר בערימת אשפה ומחטף שק סמרטוטים וחפצים משומשים. זקנה בלה עומדת לידו עם עששית שמן עשנה ודוחסת בקבוק אחרון ללועו של השק. הוא מניף את שללו, מסיט הצידה את מצחיית כובעו, ומציע משם ללמות. הזקנה יוצאת לדרכה בחזרה למאורתה, מטלטלת את העששית. ילד עיקל רגליים, שקרע על מפתן הדלת עם כדור משחק מנייר, מצטודד וזוחל אחריה בגיחות קטועות, לופת את שולי שמלתה, מנסה להתרומם. פועל שיכור נצמד בשתי ידיו לסורגי גדר של חצר, מתנודד ונגרר במאמץ בקרן הרחוב. שני שוטרים, לבושי שכמיות, ידיהם ממונחות על נרתיקי העלות, מסתמנים גבוהי קומה. צלחת מתרסקת, אישה צורחת, ילד מיילל, קללות של גבר רועמות, רוטנות, פוסקות. דמויות משוטטות, אורבות, בולשות מתוך כוכים. בחדר, לאורו של נר תקוע בצוואר בקבוק, זונה מרושלת מסרקת את הדבלולים משערו של ילד נפוח בלוטות.
קולה של סיסי קפרי, עדיין צעיר, שר צווחנים מתוך סמטה. סיסי קפרי. נתתי למולי שלי בתודה, בגלל שהייתה כזאת חמודה, את שוק הברווז, את שוק הברווז. כן. טוב, איזה פתיחה, איזה כניסה מרחוב מבוט אל אזור הזונות. אני חושב כבר עכשיו אנחנו חווים תמונה, פתיחה סוריאליסטית, מטילת אימה על גבול הקריפיות, כן, עם שלדי פסים של שלוחת מסילה צדדית, זה רכבת שלא קיימת כבר, ונצנוצי עבעים אדומים וירוקים, וגמדים וננסים, וכל מה שאתם רוצים, מטורף לגמרי, וזה רק הכניסה לרחוב. כל מיני גברים ונשים ננסים חוטפים גביעי גלידה בהם נעוצים גושי שלג, נחושת ופחם. טוב, נראה לי כמו הכניסה לתופת, פחות או יותר. טוב, אחר כך גונדולת הגלידה של רביוטי, אז רק דוגמה, זה באמת הפרק כולל כל דמות, מקום או נושא שנזכרו לאורך הספר עד עכשיו, זה היה הסטייטמנט שלנו, אז הנה הגלת הגלידה של רביוטי, תרצו למצוא אותה בעמוד 268, סלעים נודדים, אז היא נזכרת שם. אנחנו כמובן לא נזכיר כל דבר ממה שיש פה, איפה הוא נמצא בספר, אבל אתם רוצים, אתם יכולים לחפש. טוב, אז זה ילדים, ופה ושם, בתמונה המטורפת הזאתי, ואז מופיעה ידידתנו סיסי קפרי, אתם זוכרים אותה, היא החברה של גרטי מקדאוול מנאוסיקה. פה היא כמובן משהו אחר לגמרי. עוד נחזור אליה. טוב, נמשיך. טוראי קר וטוראי קומפטון, מטה מתורזן תחוב בבית שחיים, מבצעים אחורה פנה בצידה כושלת, ופולטים בצוותא מפיהם מטח של נפיחות צחוק של גברים מן הסמטה, אשת מדנים צרודה מחזירה להם תשובה מוחצת. אשת עמדנים. לך לעזאזל חתיכת תחת צעיר. קדימה בת כוון. סיסי קפרי. שיהיה לי בהצלחה. כוון, קוטהיל ובלטראפט, טראפד, שרה. נתתי לנלי שלי מתנה לתקוע את זה ישר בבטנה, את שוק הברווז, את שוק הברווז. טוראי קר וטוראי קומפטון פונים להשיב מענה, סגיניהם הם בוהקים כדם לאור פנס מבליח. כומתה שחורה צמודה לגולגלתם הבלונדינית הגזוזה. סטיבן דדלוס ולינץ' עוברים דרך ההמון בסמוך לאדומי המדים. טוראי קומפטון, מניף את אצבעו. תפנו מקום לכומר. טוראי קר פונה וקורא, היי, כומר! סיסי קפרי, קולה ממריא גבוה עוד יותר. היא קיבלה וכבר יש לה, לאן שתרצה היא תכניס לה את שוק הברווז. סטיבן מנופף את מקל המילה בידו השמאלית, מדקלם בקול מתרונן את אינטריות הפסרם. לינץ' מצחיית ג'וקי שמוטה עד לעיניו, מתלווה עיניו. פניו מכווצים בהוויה של מורת רוח. סטיבן, וידי אקוואם אגרידנטם דטמפלו אלאטרה דקסטרו, אללויה. ניביה מזי הרעב של סרסורית מזדקרת מזדקרים החוצה מפתחו של בית. טוב. טוראי קר וטוראי קומפטון, אז טוב, ג'ויס ממשיך פה לסגור חשבונות עם צוות הקונסוליה הבריטית של ציריך, שאיתם היה לו סכסוך. קר היה פקיד הקונסולרי, הנרי קר, הרי הזכרנו את זה כמה פעמים שהיה לו סכסוך עם הקונסוליה הבריטית, אז הוא סוגר חשבונות עם כולם. טוראי קומפטון, אז קומפטון זה שם של איזה סוכן שחקנים אנגלי שהיה לג'ויס סיפור, סגר איתו חשבון גם פה. הוא אומר, תפנו מקום לכומר, כן, פה קומפטון אומר,
אז הוא בעצם מתכוון לסטיבן, סטיבן לבוש שחורים, יש לו כזה כובע, יש לו מקל, אז הוא מזכיר כומר. אה, זהו, סיסי קפרי ממשיכה לשיר, תכף נחשוב בדמיונו של מי. נמשיך, הסרסורית. סרסורית קולה מלחש בצרידות. פססט, בואו הנה, תשמעו לי, יש פה בתולות. פססט. סטיבן, אלטיוס אליקווינטולום, את אנטיוס אליקוונטיולום, סליחה על הגמגומים שלי. את אומנס אד קווס פרוונט אקוואיסטה, שפירושו ויבואו הכל אל המים הללו. הסרסורית יורקת בעקבותיהם סילון של ארס, סטודנטים לרפואה של טריניטי, צינור השחלה, זין יש וכסף אין. אידי בורדמן, מנוזלת, קורעת ליד ברטה סאפל, מכסה את מחיריה בצעיפה. אידי בורדמן בקול קנטרני. והיא אומרת לי, ראיתי אותך בכיכר פייטפול עם החתיך שלך, הטיפוס החלקלק הזה מהרכבת, עם הכובע של בואי איתי למיטה. ובאמת אני אומרת, אם אין לך מה לפתוח את הפה שלך, אני אומרת לה, אותי לפחות, אין לך מה לפתוח את הפה שלך, אני אומרת לה. אותי לפחות עוד לא תפסו בבית זונות עם סקוטי נשוי, אני אומרת לה, גם כן אחת, חתיכת מלשינה. זה מה שהיא, עקשנית כמו פרד. ועוד היא מסתובבת עם שניים באותו הזמן, עם קילברייד הנהג ואוליפנט הטרש. סטיבן, טריומפליטר, סלבי פקטים סונט. הוא מנפף את מקל המילה, מרטיט לרסיסים את בבואת הפנס, מנתץ אור על פני העולם. כלב ספניאל ארמוני לבן, שיצא לשחרר לטרף, מתגנב אחריו ונוהם. לינץ' מבריח אותו בבעיטה. לינץ', אז מה? סטיבן מסתכל לאחור. אז המחווה, לא המוזיקה ולא הריח, תשמש בסיס לשפה אוניברסלית. מתת הלשונות החושפת לעין לא את המשמעות ההמונית הפשטנית, אלא את האנטלכיה הראשונה, את הריתמוס של תבנית הדברים. טוב. סרסורית, סטודנטים לרפואה של טריניטי, צינור השחלה, השחלה או השחלה נראה לי, זין יש וכסף אין. טוב, אז זה מרפרר באמת לדיון בשברי שמש, שישבו שם באמת הסטודנטים ברפואה של טריניטי, ולצמצום המיניות של האישה באמת להיבט האנטומי, ומה עושים אם לא. זה בבית זונות, זה באמת המשך, או יישום של הדיון. ההוא. ואז מגיע אידי בורדמן וקוראת ליד ברטה סאפל. אידי בורדמן, אם אתם זוכרים, היא החברה השלישית שם בנאוסיקה של גרטי ושל סיסי. ברטה סאפל זה אותה חברה שגרטי מקדאוול מספרת עליה או נזכרת בה, שסיפרה לגרטי על הדייר המאונן של ההורים שלה, בעמוד 417, היא לא הופיעה בנאוסיקה, היא רק חשבו עליה. אבל פה התחלתי לשאול את השאלה שאולי גם אתם שואלים את עצמכם. בדמיון של מי מתרחש כל העניין הזה בכלל? האם אנחנו בדמיון של בלום? אבל בלום עוד לא הופיע. בלום יופיע רק עוד איזה עמוד או שניים בכלל. האם זה בדמיון של סטיבן? מה לסטיבן ולאידי בורדמן? האם יש פה, כאילו, יונדב ואני, היה לנו איזה דיון על הנושא, האם יש פה עניין של מספר כל יודע? אז התשובה היא שכנראה שלא. מספר כל יודע הוא כל יודע, והוא לא כל יכול, הוא לא יכול לשים לסטיבן הזיות של בלום. כן? אז יש פה באמת איזה שתי תשובות או יותר אפשריות. אחד, את ג'ויס כל הדיון הזה לא מעניין, הוא עושה מה שהוא רוצה.
התשובה השנייה, שזה באמת הזיות של בלום. בלום הגיע, ככה הוא חווה את זה, כן? אבל בלום עדיין לא חווה את עצמו בהזיה שלו עצמו. ואנחנו נראה שהוא מופיע בהמשך כשהוא עובר מול איזה מספרה, מול איזה ראי או משהו כזה, כן? אז זה, נראה לי שזה התשובה. אבל טוב, לא על כל השאלות בספר הזה תהיינה תשובות. אגב, טוב, יש דיון בין לינץ' וסטיבן, על השפה האוניברסלית, כן, מתת הלשונות החושפת לעין לא את המשמעות ההמונית, אלא את האנטלחיה הראשונה. אז כל הנושא של השפה האוניברסלית עלה לדיון בין ליץ' וסטיבן כבר בדיוקן האומן כאיש צעיר, וכזכור האספרנטו, שפת האספרנטו של זמנוף הומצאה כבר ב-1887, אז היא הייתה גם כן איזושהי אפשרות. כל הספר הזה עוסק בשפה. כך שאם זה ההזיה של בלום, אז כנראה הדיון הזה הוא מתרחש באמת, ובלום שומע אותו. אוקיי, נמשיך. לינץ', פילותיאולוגיה פודוסופית, מטאפיזיקה של רחוב מקלברג. סטיבן, היו לנו כבר שייקספיר, שסוררת רדתה בו, וסוקרטס, שאשתו משלה בו, ואפילו בן סטגירוס, החכם מכל אדם, רוסן, נרתם, והרכיב על גבו כלת אהבה. לינץ', פוי, סטיבן, ובכלל, מי צריך שתי מחוות כדי להדגים כיכר לחם וכד? התנועה הזאת מייצגת את הכיכר והכד של הלחם או היין אצל עומר. תחזיק לי את המקל. לינץ', לעזאזל המקל הצהוב שלך. לאן הולכים? חתול לינקס הולל. לבן אדם סן מרסי. ג'ורג'ינה ג'ונסון. את דאום קווי לטיפיקט אינבנטוטום מם. סטיבן כופה עליו את מקלו ושוטח לאט את כפות ידיו. ראשו מוטה לאחור, עד כי שתי ידיו מרוחקות כטפח מחזהו, מופנות כלפי מטה במישורים חותכים. האצבעות כמעט נפרסות. יד שמאל עליונה. לינץ', איזה מהן היא כד הלחם? היינו הך. לשם או לבית המכס? הציגה נא. ניקח ממני את הקו שלך ונתחיל לזוז. כן. פילותיאולוגיה פורנוסופית, מטאפיזיקה של רחוב מקלנברג. אז רחוב מקלנברג זה רחוב הזונות, שם הם בעצם נמצאים. זה נראה כזה כמו בדיחה של לינץ' על התיאוריות שסטיבן כל הזמן מפתח, למרות שהוא לא מאמין בתיאוריות של עצמו, אם אתם זוכרים מסקילה וקריבדיס, והדיון שלו שם עם אגלינטון, שאגלינטון אומר לו, תגיד, אתה מאמין בכל מה שסיפרת לנו עד עכשיו על שייקספיר וההיסטוריה שלו בזה? אז הוא אומר לו לא. טוב, ואז סטיבן ממשיך, שייקספיר שסוררת רדתה בו, אנטאווי, אם אתם זוכרים את הדיון בסקילה וקריבדיס, וסוקרטס וכל זה. ואז סטיבן ממשיך לדון באמצע הלילה בדיונים שלו, מי צריך שתי מחוות כדי להדגים כיכר לחם, וכד יין כמובן. כן, אז זה באמת השפה האידיאלית שסטיבן ערער בה, אבל גם האספרנטו בראשיתה שאפה לתאר את העולם ולפתח שפה אנושית עם מספר מילים מצומצם. היו בהתחלה כמה אלפים, היום אני חושב שבמילון יש יותר מ-20,000, אבל בהתחלה היו מעט שורשי שמות שאפשר לפתח מהם לכל שימוש. טוב, ואז הוא שאומר לו לאן הולכים, אז הוא אומר ג'ורג'ינה ג'ונסון. כן? ג'ורג'ינה ג'ונסון, אם אתם זוכרים, הייתה הזונה מועדפת על סטיבן בעמוד 228, אז סטיבן, אם תרצו, תחפשו, אז סטיבן עושה שם חשבון בינו לבינו, שאת מרבית הכסף שלו הוא הוציא על ג'ורג'ינה ג'ונסון, הזונה החביבה עליו. אבל בהמשך הערב באמת צפויה לו הפתעה מאוד לא נעימה, עמוד 609 זה יהיה, ג'ורג'ינה ג'ונסון התחתנה עם סוכן נוסע אנגלי בשרלמפ, והיא כבר לא עובדת כבר לא עובדת במקצוע. אז זה הסוף של ג'ורג'ינה ג'ונסון. טוב, נמשיך.
הם עוברים. טומי קפרי זוחל אל פנס גז, נצמד אליו ומטפס בתנופות אביתיות. בהגיעו לזיז העליון הוא גולש למטה. ג'קי קפרי נצמד לפנס כדי לטפס עליו. הפועל מתנודד לעבר הפנס. התאומים נמלטים לתוך החשיכה. הפועל, רגליו כושלות, לוחץ באצבעו על אחד מנחיריו, ומזניק מן הנחיר השני סילון נזלת ארוך. הוא מחטף את הפנס, ומועד דרך ההמון עם לפידו המהבהב. נחשי ערפל מזדחלים לאיתם מן הנהר. מתוך תעלות, סדקים, ביבים ומצבורי אשפה מתאבכים מכל עבר עדים עכורים. הבזק אור מזנק בדרום מעבר לשפך הנהר אל הים. הפועל המועד בצעדים כושלים מפלג את ההמון ומתנודד לכיוון שלוחת המסילה. מן העבר הנגדי, מתחת לגשר הרכבת, מופיע בלום, סמוק ומתנשף, דוחס לחם ושוקולד לכיס צדדי. בחלון הראווה של גילן הספר, מגדל לו מונטאז' את דמותו האבירית של נלסון. מן הצד, ראי כאור מציג בפניו את בלום, אבל, אבוד, עזוב, לא אהוב, נשכח מלב. גלדסטון חמור סבר רואה אותו פנים אל פנים. בלום כבלום, הוא עובר, נרתע ממבטו החודר של וולינגטון אכזר, אבל בראי הכמור מגחכים ללא רטע עיני החזרזיר ונתחי הלחי ממויחי החלב של בלום לא שווה כלום. בפתח המסעדה של אנטוניו רביוטי, בלום עוצר, מיוזע, תחת פנסי הקשת המביקים, הוא נעלם. כעבור רגע הוא שב ומופיע, נחפז הלאה. בלום, דגים ותפוחי אדמה, זפת, אה? הוא נעלם לתוך האטליז של אולהאוזן, מתחת לתריס הגלילה המורד למחצה. כעבור דקות אחדות הוא מגיח מתחת לתריס, הולדי פולט נשיפות, בולע האוויר. בכל יד הוא אוחז חבילה, באחת רגל חזיר פושרת, בשנייה שוק כבש קרה, זרויה גרגירי פלפל. הוא מתנשם בכבדות, זקוף, ואז הוא מתכופף לצד אחד, מהדק חבילה אל צלעו וגונח. בלום, בקר לי בצד, למה רצתי? הוא שואף אוויר בזהירות, ומתקדם לאיתו אל שלוחת המסילה המוארת. הבזק האור מזנק שוב. בלום, מה זה? איתות? זרקור? הוא עומד בקרן הרחוב ליד המספעה של קורמק, מתבונן. בלום, הזוהר הצפוני הוא בית יציקה של פלדה. מכבי האש, כמובן. זה בדרום בכל אופן. שריפה גדולה, לעזאזל. אולי זה הבית שלו, באזור של בגרס בוש. אצלנו לא בסכנה. הוא מהמהם בעליזות. לונדון בוערת, עולה באש, עולה באש. הוא מבחין בפועל המתנודד דרך ההמון בצידו השני של הרחוב טלבוט. אני אפספס אותו, צריך לרוץ, מהר, לעבור את הכביש. הוא מזנק קדימה כדי לחצות את הרחוב, פרחחים צועקים, הפרחחים, זהירות אדון! שתי רוכבי אופניים פנסי נייר דלוקים מיטלטלים על רכבם, משייטים על ידו, מתחככים בו, פעמונים מטרטרים. הפעמונים, עצור, עצור, עצור! בלום נעצר, מסומר, אחוז עבית כאב, אאו! הוא מסתכל סביבו, ומזנק פתאום קדימה. מבעד לערפל, מתאבך דרקון מפזר חול שנשא ברוב זהירות. עט לעברו בכבדות, פנסו הקדמי הענקי קורץ כעין אדומה. גלגלת קרוניתו לוחשת, שורקנית על הכבל. נהג החשמלית לוחץ ברגלו על מצילת הגונג. הגונג, זבנג, זבנג, זום, זוז, דץ, זב, בלום.
הבלם חורק בפראות. בלום זוקף יד שוטר לבנת כפפה, כושל ברגליים נוקשות אל מחוץ למסילה. הנהג חרומף נזרק קדימה על ההגה וצורח בעודו מחליק על פני שרשראות ומתגים. נהג החשמלית, היי, חתיכת חרא! אתה מנסה לעשות לי פה קונצים? תסכימו אותי, זה קטע משעשע. טוב, טומי קפרי, אז אם אתם זוכרים את טומי וג'קי קפרי, שני הפעוטות השובבים מנאוסיקה של סיסי קפרי, אלה שהטריפו את גרטי מקדאוול, אז הם מופיעים פה ועושים כל מיני שובבויות. ואז מופיע לנו בלום, כן? עכשיו, אני מחזיר אתכם לדיון שלפני כמה דקות, יכול להיות שבלום כבר הופיע מזמן, עכשיו הוא מודע לעצמו. בכל אופן הוא מופיע סמוק מתנשף, דוחס לחם ושוקולד לכיס צדדי, זה כנראה כן היה, הוא איחר את הרכבת, שסטיבן ולינץ' עלו אליה, כי הוא הלך לחפש אוכל, כי הוא לא יוצא להרפתקאות בלי שיהיה לו קצת אוכל בשביל עצמו, אולי בשביל סטיבן. אז, אז הוא החמיץ את הרכבת, ואז הוא עובר ליד המספרה, ואז יש שם, ואז הוא בעצם רואה את עצמו. כן. אז אולי כאן הוא. ואז הוא הולך למסעדה של רביוטי, אם אתם זוכרים, הייתה גונדולת הגלידה של רביוטי, אז ליד הגלידה יש את המסעדה של רביוטי, ואז הוא מקווה לקנות בשר, באופן מצטייד, אבל אנחנו זוכרים שהשעה היא כבר אחרי חצות, יום חמישי כבר לא יום חמישי, הוא יום שישי, יום שישי, אצל הקתולים לא אוכלים בשר, אז רביוטי מוכר רק דגים ותפוחי אדמה, זה נגיד ההסבר למה שמבאס את בלום, בלום יהודי אותו זה לא מעניין. טוב, ואז יש לנו פה שריפה גדולה לעזאזל, אולי זה הבית שלו. אז אתם יודעים הבית של מי? של בוילן, כן? ובמקור זה אפילו יותר מרפרר לבוילן, במקור זה ביג בלייז, כן? ביג בלייז, might be his house, beggars bush, we are safe, כן? מה זה אומר we are safe? זה גם כזה, זה כפל משמעות. זה שם בבגרס בוש, לא אצלנו באקל סטריט, אבל גם אם בוילן עצמו נשרף, אז אנחנו בטוחים, כן? בטוחים שבעתיים. טוב, אז לא בטוח שיש שם באמת שריפה, אבל אולי רק בלום מדמיין לעצמו, אבל אנחנו מבינים מי הוא רוצה שישרף. דרקון מפזר חול, אז טוב, זה מין מכונה כזאת של עירת דבלין, שמפזרת חול, עד היום מפזרים חול על כבישים מלאי שמן, לכלוך, אז כנראה שהיה שם אחד כזה. בלום זוקף יד שוטר לבנת כפפה, כן? כאן. אז טוב, זה בטח מזכיר לכם את אותה חשמלית, אם אתם זוכרים, באוכלי הלוטוס, זה היה עמוד 95, אז במהלך השיחה שלו עם מקוי, אז הייתה לו איזו הצצונת מרגשת באישה צעירה שרצתה לעלות לאיזה מרכבה, ואז בדיוק כשהוא כאילו עמד לראות את הרגל שלה מתרוממת עם הגרב, כל הסיפור הזה, בדיוק אז עברה לו החשמלית, והסתירה לו את המראה, ואז הוא מאוד מאוד כעס על הנהג, כן, החרומף, אותו נהג חרומף, משם, אז הנה בדמיון שלו, יש לו יד שוטר לבנת כפפה, הוא מתקן קצת את האירועים של הבוקר. טוב, נמשיך, עמוד 490 אנחנו. בלום מקפץ אל המדרכה ושוב נעצר. ביד עמוסת חבילה הוא מסלק פתית בוץ מלחיו. אין פה מעבר. לא היה חסר הרבה שיקרה אסון, אבל סילק לי את הדקירות בצד. מוכרח לחזור להתעמלות של סנדו, שכיבות צמיחה, וגם לעשות ביטוח נגד תאונות. חברת ההשגחה. הוא נוגע בכיס מכנסיו. הקמע של אמא, המסכנה. העקב יכול להתאפס בקלות בפסי החשמלית, או אסרוך בשיני הגלגלים. אז, שהגלגל של הניידת קילף לי את הנעל בפינה על יד ליאונרד. פעם שלישית זה מביא מזל. קונץ הנעל.
ואיזה נהג חוצפן. הייתי צריך להגיש נגדו תלונה. המתח עושה אותם עצבניים. יכול להיות שזה אותו אחד שהפריע לי היום בבוקר להציץ על הגברת ההיא שהזכירה לי סוסים. יופי, מאותו הסוג. אבל הגיב מהר, אין מה להגיד. הליכה לא גמישה. גם בהלצה אמת תמצא. כאב בטן היום שתפס אותי בלד ליין, אכלתי משהו מקולקל. סימן של מזל. למה? למה? סליחה. בטח בשר משחיטה שחורה. חותם החיה. הוא עוצם עיניו לרגע. אני קצת מטושטש. ההתקפה החודשית שלי או ההשפעה של ההיא על החוף. ערפילאות במוח, העייפות הזאת. אין לי כוח לזה עכשיו. דמות מאיימת נשענת ברגליים כלואות על הקיר של אוברן, קלסתר פנים, סליחה, קלסתר בלתי מוכר, ספוג כספית כהה, מתחת לסומבררו רחב שוליים, משלחת בו הדמות עין הרע. בלום, buenas noches, señorita בלנקה, קוויקלה אנסטה. הדמות, פניה אטומים, מניפה זרוע מאותתת. סיסמה, שריד מבוט. בלום, מרסי, אספרנטו. סלן ליף, ממלמל לעצמו. מרגל של הליגה הגלית, יורק הלהבות הזה שלח אותו. כן, טוב. אה, סילק לו את הדקירות בצד, מוכרח לחזור להתעמלות של סנדו. אז ההתעמלות של סנדו, הוא כבר חשב עליה, שהוא צריך לחזור על זה בקליפס בבוקר, בעמוד 80, הוא יראה בתרגילי התעמלות, יש לו ייסורי מצפון, למה הוא לא עושה את התרגילים האלה, במיוחד שכיבות סמיכה. כשנגיע לאיתקה בעמוד 763, אז יש שם את מדף הספרים של בלום, ויש שם ספר שנקרא כושר גופני וכיצד לרוכשו, מאת יוג'ין סנדו בכריכת בד אדומה. אגב, היה באמת ספר כזה, והיה באמת אחד כזה שלימד פיתוח גוף, שקראו לו יוג'ין סנדו. טוב, הקמע של אמא המסכנה, כבר דיברנו עליו, זה התפוח אדמה, המצומק ההוא, שאמא שלו המתה נתנה לו, זה עוד יחזור פה, זה עוד היה בקודם, שהוא מחזיק כל הזמן בכיס האחורי שלו, כל היום מתעסק עם התפוח אדמה הזה. אחר כך הוא שואל את עצמו למה הוא לא מרגיש טוב, אולי הוא אכל משהו לא טוב, בשר משחיטה שחורה, אז אתם מבינים, בשר לא כשר, הוא אוכל בעיקר בשר לא כשר, אז יש לו פה איזה איסורי מצפון, ואז זהו, קצת מטושטש, ההתקפה החודשית שלו, אתם זוכרים? הוא היפוכונדר, בלום, הוא היפוכונדר, כבר דיברנו על ההיפוכונדריה שלו, ואז הוא אומר, לא, אולי זה השפעה של האי על החוף, אתם זוכרים מי האי על החוף? גרטי מקדאוול, מה ההשפעה שלו? כן, הוא הרגיש קצת באמת עייף אחרי המופע ההצצה שלה, ואז מתחיל פה איזה רגש אשם, שקשור בהשפעה שלה על החוף, איזו דמות מאיימת, איזה סופר אגו שלו, לא יודע מה, אומר לו, בואנוס נוצ'ה סניוריטה בלנקה, והמחשבה הזאת של בואנוס נוצ'ה סניוריטה כבר הייתה לבלום, ומתי הייתה לו? הייתה לו בדיוק בנאוסיקה, בעמוד 432, ואז, אחרי הסיפור עם גרטי, הוא נזכר אז בנאוסיקה בנעורים של מולי בגיברלטר. מולי הייתה אישה לבנה בגיברלטר, דוברת ספרדית. אז הוא מנסה כאילו להדחיק פה איזה משהו שהוא, אחר כך גם תכף הוא יבנה לעצמו איזה אלה ביי. טוב, ואז הליגה הגלית, אתם זוכרים מי זה המרגל של הליגה הגלית, היה לו איזה סיפור שם בקיקלופים, יורק הלהבות הזה, זה כמובן האזרח מהליגה הגלית שזרק עליו את הקופסה של הביסקוויטים, אז עכשיו הוא שלח אחריו מישהו שיציק לו קצת. טוב, נמשיך. 491.
בלום פוסע קדימה, סמרטוטר מחטף שק חוסם את דרכו. הוא סוטה שמאלה, השק מרטוטר שמאלה. בלום, סליחה. הוא קופץ ימינה, הסמרטוט-שק ימינה. בלום, סליחה. הוא סוטה, נוטה, עוקף וחולף. בלום, יישאר בנתיב הימני. הימני. אם ישנו בצומת סטפ אסייד שלט דרכים שהציב מועדון הסיירים, למי חייב הציבור תודה על חסד זה? לי, שטעיתי בדרך ופרסמתי מעל דפי רוכב האופניים העירי את המכתב שהופיע תחת הכותרת במחשקי סטפסייד. יישאר, יישאר, יישאר בנתיב הימני. בגדים משומשים באמצע הלילה. אני לא אתפלא אם זה סחורה גנובה. הדבר הראשון שרוצח רץ לחפש, לרחוץ את כפיו מחטאי העולם. ג'קי קפרי נמלט מידי טומי קפרי ומתנגש בבלום במלוא התנופה. בלום, אוי! המום, שוקב רופסות. הוא נעצר. טומי וג'קי נעלמים אי שם, אי שם. בלום תופח בידי חבילות על כיס שעון, כיס פנקס, כיס ארנק, מנעמי החטא, תפוח אדמה, סבון. בלום, היזהר מקייסים. תרגיל ישן של גנבים, מתנגשים, ואז חוטפים לך את הארנק. כן, תרגיל ידוע. טוב, סמרטוטר מחטיף שק, אז באמת לא ברור מה זה מייצג, אני חושב שגם בלום טועה, מה פתאום עושה סמרטוטר באמצע הלילה, ועוד סוחב שקי סמרטוטים, תוהה האם הוא לא גנב או רוצח, אבל זה מעורר בו כל מיני מחשבות, על, במקרה הזה על כללי התנועה בכבישים, הוא בן אדם שכל דבר מעורר בו מחשבות, ואז ג'קי קפרי נמלט מידי טומי קפרי, אם אתם זוכרים, הם כל הזמן רצו על החוף בנאוסיקה, הם היו ילדים שובבים, ואז הוא עובר על הכיסים שלו, ברוך השם יש לו כיסים, יש לו הרבה כיסים, כיס שעון, כיס פנקס, כיס ארנק, מנעמי החטא, זה בכיס המעיל, זה הספר שהוא קנה, הספר הפורנוגרפי של פול דה קוק, כן, שהוא קנה למולי, ותפוח אדמה כמובן, והסבון שהוא סוחב איתו מהבוקר, גם זה יש לו בכיס, הסבון וכולי. טוב, כלב הציד, כן. כלב הציד מתקרב אגב ריחוח, חותמו מופנה לקרקע. צורה סרוכה, מתעטשת. מופיעה דמות מזוקנת, שכוחה, עטויה כפותה ארוכה של זקן ציון, ומצנפת בית אדומת גדילים. משקפי קרן שמוטים על שולי חותמו. פסי רעל צהובים רוצאים את פניו השקועים. רודולף, פעם שני אתה זורק כסף היום חצי כתר. כמה פעמים אני אמרתי אותך, אף פעם לא תלך עם גוי שיכור. ככה כסף לא בא. בלום. מסתיר את רגל החזיר ואת שוק הכבש מאחורי גבו. מבויש ונבוך. חש במגע פושר וקר של בשר. תכנס פפצ'י, רודולף. זה מקום בשבילך להיות. מה עם הנשמה שלך? בציפורני פרס רפות הוא ממשש את פניו הדמומים של בלום. אתה לא הבן שלי לאופולד, הנכד של לאופולד. אתה לא הבן היקר שלי לאופולד, שעזב את בית אביו ועזב את אלוהי אבותיו אברהם ויעקב. בלום זהיר. אני חושב ככה, אבא, מוזנטל, כל מה שנשאר ממנו. רודולף בחומרה. לילה אחת מביאים אותך לבית השיכור כמו כלב, אחרי אתה זורק כסף טוב. מה קוראים אותם הבחורים שעושים ריצה? בלום. בחליפת אוקספורד כחולה מהודרת ומותניה לבנה, צר כתפיים, לראשו כובע אלפיני חום, ענוד שעון גברים אמריקני משוכלל מכסף טהור עם שרשרת כפולה,
בסגנון הנסיך אלברט וחותם תלוי עליה. צד אחד של גופו, מרוח בוץ מתקרש. עצנים, אבא. אבל זה קרה רק פעם אחת, רודולף. פעם אחד, הכל מלא בוץ. היד שלך חתוך. טטנוס. הם עושים ממך כפות. לאופולד ליבן. אתה טוב, תיזהר עם האנשים האלה. בלום ברפיון. הם דחפו אותי להתחרות איתם בריצה. היה שם בוץ, התחלקתי. רודולף בבוז. גויים נחס. יפה מאוד. מה אמא שלך מסכנה רואה את זה? בלום, מה? אלן בלום. שביס של ליצן המחופש לגברת קשור לראשה. לבושה קרינולינה מרופטת בנוסח האלמנת ווינקי בהצגות וודוויל. חולצה עם שרוולי פטריה תפוחים וכפתורים מאחור. ציות אפורות וסיכת נוי מגולפת. שערה קלוע אחוז ברשת. היא מופיעה מעל מעקי המדרגות, פעמון נטוי בידה ומזדעקת בקול צווחני. המושיע ישמור! מה הם עשו לו? איפה הוולריאן שלי? היא מפשילה כנף חצאית ומפשפשת בכיס תחתונית פסים שלא הולבנה. בקבוקון אגנוס דיי, תפוח אדמה מצומק ובובת צלולויד נושרים החוצה. הלב הקדוש של מריה. איפה בכלל היית? איפה? בלום מגמגם, עיניו מושפלות, מנסה לדחוס את החבילות לתוך כיסיו הקדושים, אבל מוותר, ממלמל לעצמו. טוב, פה בלום מתחיל את סדרת המפגשים שלו עם בני המשפחה, ואוסף רגשות האשם שלו על כל מיני עניינים. אז קודם כל הוא פוגש את אבא שלו, דמות זו מזוקנת, שכוחה, תויה כפות הארוכה של זקן ציון, ומצניפת בית אדומה, כמובן שאבא שלו לא נראה ככה. זה יותר הדמות של היהודי הדתי במיטב התיאור האנטישמי. שימו לב, זקן ציון, במקור זה Elder of Zion, כן? The Elders of Zion, הפרוטוקולים של זקני ציון. אז כן, אז פה, אבא שלו כמובן לא היה יהודי שומר מצוות, כל הדברים האלה, זה ברור. אז יש לו פה דיון עם אבא שלו, ואז הוא מסתיר את רגל החזיר ואת שוק הכבש, שאנחנו עד עכשיו לא בטוחים אם הוא באמת קנה את זה, ואז הוא עונה לו בגרמנית, יאיך וייס, פפאצ'י, כן, אני יודע, אבא, מה בגרמנית, ביידיש. טוב, ואז הוא כמעשה יצחק, כן? יצחק ליעקב, הוא ממשש את פניו, הוא אומר לו, תגיד לי, אתה לא, הבן שלי לאופולד, הנכד של לאופולד, וכולי וכולי, וזה לכן יש אלוהי אבותיו אברהם ויעקב, ברור שיצחק לא, כי יצחק זה ש... אם אתם זוכרים, הסיפור בבראשית. ואז הוא אומר לו, כן, אני חושב ככה, אבא, מוזנטל אגב, זה... אתם זוכרים, יש בגוחלי הלוטוס בעמוד 97, הוא מהרהר, אולי הוא ילך בערב למחזה לאה, אז המחזה לאה, אגב, הוא לא הלך, אבל זה יהיה הליבי שלו למולי. ורדן, כן, תכף ראיתי את היד שלך, אז תכף. אז כתב את זה סלומון מוזנטל, הוא כתב מחזה בשם דבורה, אבא של בלום אהב את המחזה הזה, ועל פי דבורה של מוזנטל כתבו את אותו לאה. ואז הוא אומר לו, גויים נחס, כן, הנחת של הגויים, תענוגות הגויים. כן, ורדן, דבר. תחת הזה, שלום, מה שלומך? בסדר, אנחנו זכינו במדליית ארד, במקרה של מי שלא יודע פה. אוקיי, מרוץ שליחים, משהו? זה. קודם כל, לגבי לקאן, זה לא שהוא אמר שהוא מטורף, אלא הוא לקח אותו כדוגמה למי שמשמיש את התסמינים שלו במלואו, ובמובן הזה הוא לקח את פינגנס וייק דוגמה, ולמעשה אנחנו ממה שאנחנו קוראים מטורפים, אנחנו רוצים או שהם ישתנו או שהם יעשו כמו שהם רוצים, הם לא בדרך כלל משמישים את התסמינים שלהם, והוא אחד לאחד מפרט איך הוא עשה את זה. עכשיו, זה פרק
קודם כל, כמובן, ההכנה לקראת הסוף הגרנדיוזי שאנחנו כולנו בונים עליו, וזה שייקספיר. זה פה הזמן להזכיר את שייקספיר, ואם הסצנה האנטישמית הזאת היא לא מזכירה בעצם את כל מה אתה זוכר, את כל מה ששייקספיר וחבריו אמרו, אז זה בעצם המקום, כי זה לא רק שהפרק הזה בנוי כמו המחזות אז שבאים ונכנסים, ובעצם מין הקומי והדרמה הכל מבולבל, אלא זה מחזיר אותנו לסיפור של המלט, אוקיי? אמנם בלום הוא זה שמנהל את הדיון עם ההורים שלו, אבל למעשה סטיבן, שבז להמלט, כי הוא חושב שהמלט, הוא בז להמלט למחשבות האפלטוניות שלו, אוקיי? על המהות, ואני, מי אני, וכולי וכולי, ו, ומתעסק בחומר כמעט בעצם באובססיביות כמו בלום, הוא פה פוסע, בעצם לתוך המדמנה, לתוך השאול של דבלין. אוקיי? והוא עושה את זה עם הדמות אב הכי שרוצה להיות, אבל לא יכולה להיות. זאת אומרת, יש פה איזה היפוך של תפקידים, כי המלט הוא לא, הוא גם, אגב, מזהה את המלט כבן של שייקספיר, והוא מבחינתו, בהסבר שלו על המלט, אז שייקספיר הוא האבא, הוא הרוח שמה, ולמעשה כמו שהוא עכשיו בעצם תלמקוס, כמו שהוא עכשיו, הוא פשוט כל מתחבר עם בלום לאיזשהו, לווירגיליוס, ביחד הם נכנסים לשאול של דנטה. זה בעצם מה שקורה בפרק, כהצגה לגמרי. כן, כן. נכון, נכון, בהחלט יש פה את ההשפעה גם של דנטה וגם של שייקספיר. טוב, יפה, תודה, תודה. טוב, נמשיך. עמוד רוצה להגיד 493. ניצן, לא אמרת כלום על אלן בלום, על האימא שמופיעה עם... אתה מוזמן להוסיף, כן? עכשיו זה מדבר בעד עצמו. אוקיי. אבל אתה יכול להוסיף אם אתה רוצה. לא, כאילו, היא לא... בניגוד לאבא שהוא מאופיין כיהודי מובהק, אז היא, כאילו, הצגות וודוויל, היא כאילו באה מאופרה אחרת, קצת מוזר לי. כן, כן, אגנוס דיי וזה, כן. כן. כן, אני חושב שזה גם ההופעה הראשונה שלה בספר, אגב, אם אתה כבר מעלה את זה. לא אוקיי. נתקלנו בה עד עכשיו. כן, אוקיי. דרך אגב, אני רק, זאת אומרת, אני לא רוצה לעשות ספוילרים, אבל למעשה אנחנו נדע בקרוב שחלק מהדברים שבלום מדמיין, חושב על אשתו, הם לא נכונים, אז אותו דבר גם מבחינה הזאת לגבי האימא, אם כי ברור, אין שאלה. זה אזכור מדהים לגבי באמת מה שיונתן אמר. כן, נכון. הנה, טוב יהיה פה... עכשיו אנחנו מגיעים למולי. כן. פול, מטרה. פולדי! בלום. מי? הוא נרתע ובתנועה מגושמת חומק ממהלומה. לשירותך. הוא נושא את עיניו. על רקע פטה מורגנה של דקלי תמרים, ניצבת מולו אישה נאה בתלבושת טורקית. חמוקיה השופעים גודשים ממכנסיים ומקטורן בצבע שני, בצוע זהב. אבנט צהוב ורחב חגור למותניה. רעלה לבנה המסגילה לעת לילה, מכסה את פניה ומותירה גלויים רק את עיניה הכהות הגדולות ואת שערה השחור כעורב. בלום. מולי. מריון. קורא לי? גברת מריון, בשבילך מהיום והלאה, אדוני היקר, כל פעם שאתה פונה אליי. בעוקצנות. קפאו לך הרגליים, בעל מסכנון שלי, מרוב שחיכית כל כך הרבה זמן. בלום, מעביר את משקלו מרגל אל רגל. לא, לא, בכלל, לגמרי לא. הוא מתנשם בסערת רוח, גומע, אוויר, שאלות, תקוות, רגלי חזיר לארוחת הערב שלה,
כל מיני דברים לספר לה, תירוצים, תשוקה, מרותק בחבלי קסם. מטבע מתנוצצת על מצחה, על אצבעות רגליה טבעות משובצות אבני חן, קרסוליה חשוקים בשלשלת דקיקה, לצידה גמל חבוש קורבן דמוי צריח ממתין. סולם משי בעל אינספור שלבים עולה אל הפריונו המתנודד. הוא קרב בתפיפת אחוריים מלאי תרעומת. היא חובטת בעוצמה על ירחו. צמידי הפז שלה מצטלצלים בזדונה, וגוערת בו בשפת המורים, מריון. נברקדה פמיניניום. הגמל מרים רגל קדמית, כותב פרי מנגו גדול, מציע אותו לגבירתו, מעפעף בהושטת פרסתו השסועה, ואז הוא שומט את ראשו ונועק. צווארו מופשל כלפי מעלה, וחורע ארצה בתנועה מסורבלת. בלום מחופף את גבו לקפיצת חמור. אני יכול לתת לך, זאת אומרת, בתור מנהל העסקים שלך, גברת מריון, אם את... מריון? אז אתה מרגיש איזה שינוי. ידיה מחליקות בתנועה איטית על אבנתה המצועצה. לגלוג ידידותי מבצבץ לאיתו בעיניה. אוי, פולדי, פולדי, אתה תקוע בבוץ כמו חתיכת מקל עלוב. צא לעולם הגדול, לך תראה מה זה חיים. בלום, בדיוק הייתי בדרך חזרה בשביל לקחת את המשחה הזו. שעבה לבנה, תמצית פרחי הדר. סוגרים מוקדם ביום חמישי, אבל דבר ראשון בבוקר. הוא תופח על כיסים שונים. הכליה הנודדת הזאת, הוא מצביע דרומה ואחר כך מזרחה. פיסת סבון לימון חדש ונקי עולה באופק. מפיצה אור וניחוח. הסבון. בלום ואני צמד חמד, אנחנו השניים. הוא מאיר את הארץ, אני מצחצח שמיים. פניו המנומשים של סוויני הרוקח מתגלים בתוך גלגל הסבון שמש. סוויני. 3 שילינג ועוד פני בבקשה. בלום. כן, בשביל אשתי, גברת מריון. מרשם מיוחד. מריון. ברוך. הולדי. בלום. כן, הגברת מריון. תתרמה אונפוקו אילקורה. היא מתרחקת בבוז, שמנמנה כיונה מדושנה, מהמהמת את הדואט מתוך דון ג'ובאני. כן, טוב, עכשיו התור של מולי. לפני שהוא מודע למולי, הוא שומע ברקע פולדי. עכשיו, הפולדי הזה מחזיר אותנו לקליפסו בעמוד 80, ככה מולי קוראת לו בטון ציווי, כשהיא רוצה לדעת ממנו ממי המכתבים שהגיעו. אז היא קוראת לו פולדי, עם סימן קריאה. כן, טוב, הוא נרתע בתנועה מגושמת חומק ממהלומה לשירותך, ואז היא מופיעה לו כאישה נאה בתלבושת טורקית, חמוקי השופים וכל זה. עכשיו, זה גם כמו בחלום שהוא חלם לילה קודם, הרי דיברנו כבר על החלום הזה כמה וכמה פעמים, הוא נזכר החלום הזה בעמוד 432, בנאוסיקה, שהוא חלם על אישה נאה בתלבושת טורקית, אבל מה שמעניין זה שגם מולי מהרהרת, גם את זה הזכרנו, היא מהרהרת ורואה את עצמה בצורה כזאת בעמוד 838, אם תרצו, לדפדף ולראות. ואז היא אומרת לו, הוא קורא לה מולי, ואז היא אומרת לו, קורא לי, גברת מריון בשבילך מהיום והלאה, אדוני היקר. עכשיו, אני רוצה לחזור רגע לגברת מריון בשבילך הזה. באותו מקום, בקליפסו, בעמוד 80, קראנו, ואני מצטט, את ההפתעה הגדולה של הבוקר שלו. 2 מכתבים וגלויה נחו על רצפת המסדרון. הוא גחן ואסף אותם. גברת מריון בלום, זה מה שכתוב על המעטפה. גברת מריון בלום,
טעימות ליבו הואצו. ואני רוצה להזכיר שבשנת 1904, לפנות לאשת איש בשמה הפרטי, זה היה מפגן גם של גסות רוח, גם של חוסר תרבות, וגם של חציית גבולות ברורה, כן? כן? אבל היא אומרת לו, בהזיה שלו, גברת מריון בשבילך, אני כבר לא גברת בלום, כן? היא עברה, כזכור לכם, חוויה עם אותו בוילן. ואז היא אומרת לו, קפאו לך הרגליים בעל מסכנון שלי מרוב שחיכית כל כך הרבה זמן, וכולי וכולי. היא גוערת בו בשפת המורים, טוב, היא באה מגיברלטר, זו הייתה טריטוריה בהשפעה הספרדית, עם עבר מורי מאוד זה, ואז הוא מציע לה, הוא אומר לה, אני יכול להיות מנהלל, כן, במקום זה מנג'רר. העסקים שלך הוא ככה, גם קצת מתבלבל, קצת מתחנף, טוב, הוא רוצה להיכנס לנעליים של בוינן, כן? או אולי ככה הוא יגיע אם בוילן תפס את המקום שלו במיטה, הוא אולי יתפוס את המקום שלו כמנהל או משהו כזה. טוב, ואז היא אומרת לו, לך תראה מה זה חיים, אולי הוא אומר לעצמו, לך תראה מה זה חיים, ואז הוא טופח על לזה הכליה הנודדת הזאת, אם אתם זוכרים, לארוחת בוקר הוא הרי הלך לחנות, קנה אצל דלוגאץ' כליה של חזיר, הייתה עטופה בעיתון, והוא שם אותה בכיס, אז עד עכשיו, עד עכשיו זה רודף אחריו שאוכל כליית חזיר לארוחת בוקר. בלום ואני צמד חמד דנו השניים, זה שיר פרסומת, הוא הרי גם סוכן פרסום. חלק גדול מהיום הוא מחבר כל מיני סיסמאות פרסום. תתרמה un poco el cuore, זה כבר, האם לבך רוטט קימה, זה כמובן מדון ג'ובאני, וכנראה שזה השיר שמולי שרה עם בוילן, שהם עשו חזרה שלא... טוב, סוויני כבר אנחנו זוכרים את סוויני. טוב, נמשיך. את בטוחה בקשר לבוליו הזה? זאת אומרת, בקשר לאיך מבטאים. הוא הולך בעקבותיה, בטרייר המרחרח בעקבותיו. הסרסורית המזדקנת תופסת בשרוולו. הזיפים על שומת סנטרה מתנצנצים. הסרסורית, בתולה בורסה שילינג, טריה לגמרי, אף אחד עוד לא נגע בה. 15. אין אף אחד בפנים, רק אבא הזקן שלה, שיכור עד מוות. היא מורה באצבע. בפתח מאורתה האפלה, בהיחווה, מרופשת גשם, עומדת בריידי קלי. בריידי. רחוב האץ', יש לך איזה תוכניות? בכל ציוץ צווחני היא מרפרפת בצעיף העטלף שעל כתפיה ורצה. גברתן מגושם רודף אחריה בפסיעות ממוגפות. הוא מועד על המדרגות, מתאושש, צולל לתוך האפלולית. ציוצי צחוק רפים נשמעים, נחלשים. הסרסורית בעיני זאב נוצצות. הוא עושה חיים עכשיו. אצל הזונות צמרת לא תמצא לך בתולה. 10 שילינג, שלא תעמוד לי פה כל הלילה עד שהבולשת יעלו עלינו. ההוא, מספר 67, הוא תינופת. גרטי מקדואל, מתקרבת בצליה, שולחת חיוך מזמין. בקריצת עין עוגבנית היא שולפת מאחור ומציגה בצניעות מתחנחנת מטלית מוכתמת דם. גרטי, את כל רכושי עלי אדמות לך, ואני, היא לוחשת, עשית לי את זה. אני שונאת אותך. נו, אני? מתי? את חולמת. אף פעם לא ראיתי אותך. הסרסורית, תעזבי את הג'נטלמן הזה, רמאית אחת. כותבת לו מכתבים מלאים שקרים, שוטטות ושידול לזנות. אמא שלך הייתה צריכה לקשור אותך למיטה ולהרביץ לך עם חגורה, חתיכת זונה מלוכלכת. גרטי, אלבלום, אז שראית את כל הסודות התחתוניים של המגירה שלי, היא מורטת את שרוולו, משתפכת, נשוי, מלוכלך.
אני אוהבת אותך על מה שעשית לי. כן, טוב. שואל אותה, את בטוחה בקשר לווליו הזה, אז זה באמת מחזיר אותנו לקליפסו, עמוד 83, אותה שורה מדון ג'ובאני, שמולי מתעתדת להתאמן עם בוילן, אם אתם זוכרים, ווליו אינו דבורי, שבעברית זה אני רוצה ולא הייתי רוצה. כן, יש פה את ההתלבטות של צירילינה עם מדון ג'ובאני, ובלום תוהה עכשיו, עובר לו בראש, האם היא מבטאת סוף סוף נכון את הווליו הזה, אני רוצה, כן, מאוד אירוני אגב. ואז אז אנחנו מגיעים לסרסורית ולבריידי קלי. בריידי קלי, הזכרנו אותה בשורי שמש, עמוד 465, היא הייתה האישה הראשונה, זונה, שבלום הבתול קיים את היחסים, היא כנראה הייתה בתולה גם היא, הרבה מאוד ענייני אשמה וחטא יש כאן, ובמעבר טבעי אנחנו עוברים לגרטי מקדאוול, שמתקרבת בצליעה. ושולפת מאחור, בצניעות מתחנחנת, מקליט מוכתמת בדם. כאילו שבעצם בגלל כל האירוע, איך נקרא לזה, עם בלום, היא כבר לא בתולה, כן בתולה, לא בתולה, ואז הוא מנסה להסתיר, כן, הוא הרי מנהל עכשיו דיון עם עצמו. אני, לא, את חולמת, לא ראיתי אותך בחיים. ואז הסרסורית הדמיונית, כן, אומרת לה, תלכי מפה, כותבת מכתבים מלאים שקרים. כלומר, יש פה גם רמיזה, כן, בדמיון של בלום, וזו מחשבה שכבר הייתה לו, שגרטי היא בעצם מרתה קראופורד, כן, מרתה קליפורד, סליחה, קראופורד. ערעור שכבר חלף אצלו, ואז גרטי באופן טבעי מחליקה בתודעה של בלום לתפקיד של מרתה ולסגנון של מרתה, נשוי מלוכלך, אני אוהבת אותך על מה שעשית לי. שזה משפט שמתאים מאוד מאוד למרתה לכתוב. אז ממשיכים לאישה הבאה, כן? כל הגלריה של אנשים של חייו עוברת שם. היא משייטת משם בצליעה עקמומית. ורד ברין, במעיל גברים גס בעל כיסי מפוח רפואיים, עומדת על הכביש. עיניה הנכלוליות פעורות לרווחה, מחייכת במלוא שיני סוס צמחוניות. ורד ברין, מר בלום, מחעקע בכובד ראש. גברתי, כאשר היה לנו העונג בפעם האחרונה במכתבך מיום 16 לחודש זה, ורד ברין, מר בלום, לגלות אותך כאן במאורות החטא. תפסתי אותך על חם, נבזה, בלום בחופזה. לא כל כך בקול רם את השם שלי. מה את חושבת שאני? אל תסגירי אותי אוזניים לכותל. מה שלומך? יובלות עברו מאז שאני... את נראית נפלא. פשוט יוצא מן הכלל. יש לנו עכשיו מזג אוויר רגיל אל העונה. שחור שובר חום. זה פשוט קיצור דרך הביתה מכאן. אזור מעניין. שיקום של נשים סורחות. בית מחזה מגדלנה. אני המזכיר, גברת ברין זוקפת אצבע. בלי בלופים. אני מכירה מישהי שזה מאוד לא ימצא חן בעיניה. חכה שאני אפגוש את מולי. בתחבולנות. תסביר לי תכף ומיד מה אתה עושה כאן, ולא סופך יהיה רע ומר. בלום מציץ לאחוריו. היא אמרה בהרבה הזדמנויות שהיא מעוניינת לבקר, לרדת אל העם האקזוטי. את מבינה? גם המשרתים כושים במדים אם היה לה כסף. אוטלו, הפרא השחור, יוג'ין סטרטון, אפילו הקסטנייטות והליצן שמתחפש לכושי בלהקת המיניסטרלים של לוימור, האחים בוי, מנקי ערובות, גם כן טוב בעצם. תום וסמבוהי קושונים הם מצובעים בחליפות כותנה לבנות, גרביים בצבע שני, צברוני סמבו זקורים ומאומלונים והסתרות שני גדולות בדש בגדם מזנקים החוצה. על כל אחד מהם תלוי בנג'ו, כפות ידיהם הנגרואידיות, חברות וקטנות יותר, מענבלות על מיתרים צבועים פרוטים,
מגלגלים עיני סולו לבנות ומחזיקים ניבי שנהב. הם מחרקרים ומרקדים בקווים כבדים, צובטים במיתרים, מזמרים גב אל גב, אגודל עקב, עקב אגודל, משרבטים ומבטבטים שפתי כושים בשרניות. פום וסם, מישהו יושב עם דינה, יושב איתה בבית, כן, מישהו יושב עם דינה, ועל הבנג'ו מנגן. הם מסירים בחטף מסכות שחורות מעל פני תינוק סמוקים, ואז מצחקקים, מגחכים, פורטים, צובטים, הם דילדי רוקדים, מתרחקים בעיגול עיכול ברכיים. כן, טוב. עכשיו המפגש עם גברת ברין, ג'וזי ברין, ג'וזי פאוול, לפני שהתחתנה עם ברין, לסטריגונים עברו 190, הוא פוגש אותה. אנחנו מזכירים שבהיסטוריה של בלום הוא יצא איתה, כשהוא הכיר את מולי, היא הייתה חברה של מולי, ואז הוא יצא איתה, ואז הוא הכיר את מולי, ואז הוא עבר למולי והיא התחתנה עם דניס ברין. ואז היא אומרת לו, מר בלום, לגלות אותך כאן במאורות הרי... קיצור, תפסה אותו על חם, ואז הוא אומר, לא בקול רם את השם שלי, הוא מאוד זהיר, אם אתם זוכרים, כשהוא הולך לדואר, לקח את המכתב ממרתה, יש לו כרטיס, שאף אחד לא יגיד את השם שלו, שעוד מישהו יכול לשמוע. טוב, הוא מתחיל לנהל איתה איזה קשקוש כזה כדי להחליף נושא, זה השיטה שלו. לצאת במצבים קשים זה להחליף נושא, ואז הוא איזה בלוף קטן, הוא המזכיר של בית המחסה מגדלנה. היו שניים כאלה אגב, בדבלין ב-1904, זה מוסדות שיקום לזונות, היה אחד קתולי, אחד פרוטסטנטי, כשהוא אומר אני המזכיר, אז הוא כאילו עושה את עצמו שהוא קשור בפרוטסטנטי, זה היה שם מזכיר, אצל הקתולים לא היה, ואז היא תופסת אותו כאילו, זה חכה שאני אפגוש את מולי, ותסביר לי מה אתה עושה, ואז הוא בונה לעצמו אליבי מספר אחד, כאילו שמולי שלחה אותו לרוב האזונות, כדי להכין את הביקור שלה, היא מאוד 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 מתעניינת בעם, באקזוטי, בגברים כושים, כן, כבר היו תקדימים שנשים לבנות מחפשות גברים כושים, אוטלו למשל, כן, שדסדמונה, כאילו, היא מתה על החיוניות השחורה. טוב, ועוד כל מיני דוגמאות. יוג'ין סטרטון, אגב, היה שחקן אמריקאי מראשוני הבלק פייס, כן? ועוד, יש לו פה שורה של שחורים שיש להם תפקיד בעולם האומנות. נמשיך. חיוך המצמץ ענוג. אולי נשתתק קצת ביחד, אם אין לך התנגדות. היית רוצה אולי חיבוק קטן? רק חלקיק של שנייה. גברת ברין מצווחת בעליצות, אוי, איזה שובב. היית צריך לראות את עצמך? כלום. לזכר העבר שעבר. התכוונתי רק לבילוי ברביעייה, מין חילופי תערובת של בני זוגנו הקטנים. את יודעת שהייתה לך בליבי פינה חמה, בהגמומיות. אני זה שכתב לך איילת חן על כרטיס הברכה. גברת ברין, הביטו עליו, ישמור אלוהים, אפשר למות ממך. היא שולחת יד חקרנית. מה אתה מסתיר שם מאחורי הגב? ותגלה לי, אל תהיה כזה. בלום תופס את פרק ידה בידו הפנויה. ג'וזי פאול של פעם. הבחורה הכי יפה בדבלין. איך שהזמן רץ. את זוכרת? בחזרה לעבר, בארגון רטרוספקטיבי, את חג המולד של אז, חנוכת הבית של ג'ורג'ינה סימפסון, כשהם שיחקו במשחק של הקוסם הזה, ארווינג בישופ, איך למצוא סיכה עם עיניים קשורות ולקרוא מחשבות? אתה, מה יש בתוך קופסת טבק הזאת? גברת ברין, אתה היית האריה בחבורה. הדקלום ההיתולי רציני שלך היה מסמר הערב, ונראית בדיוק כמו שצריך בשביל התפקיד. תמיד היית חביב אנשים. בלום,
אביר הגבירות במקטורן ערב עם דשי משי מבריקים, סיכה כחולה של הבונים החופשיים בלולעתו, עניבת פרפר שחורה וחטפי צדף, גביע שמפניה שהאור משתבר בו נטוי בידו. גבירותיי ורבותיי, נרים כוס לחיי אירלנד, הבית והיפהפיות. ורד ברין, הימים היפים שחלפו לבלי שוב, זמר אהבה ישן, מתוק, בלום. מנמיך ברוב כוונה את קולו, אני מוכרח להודות שאני קומקום מרוב סקרנות לדעת אם משהו של מי שהיא הוא קצת קומקומי עכשיו. ורד ברין בהשתפכות, קומקומי לגמרי. לונדון קומקומית, ואני ממש כולי מקומקמת. היא מתחככת בצלעו. אחרי משחקי הניחושים בנפצים בשקיות ההפתעה לאשוח, ישבנו על הדרגש בתחתית המדרגות, מתחת לענפי הדבקון. רק שנינו. לום, חובש כובע נפוליאון סגול עם שערון ענבר, אצבעותיו ואגודלו מחליקים לאט על כף ידה הבשרנית, הלכה והרכה, המתמסרת לו בעדינות. שעת כשפים אשר לליל. הוצאתי את הקוץ מתוך היד הזאת בזהירות, לאט. ברוך עונד על אצבעה טבעת משובצת, אודם, לצ'ידרם למאנו. ורד ברין, בסמלת ערב ארוכה מאריג תכלת אור ירח, נזר סדקית של סילפידה מתנוצץ על מצחה. כרטיס הריקודים של השמות ליד סנדל סטן חלחל ירח, מקמרת רכות את כף ידה. נשימתה חטופה. ווגל יוענון, כמה שאתה חד. אתה רותח. היד השמאלית הכי קרובה ללב. כן. טוב, אז פה ככה הוא מנסה לפלרטט איתה לזכר הימים הטובים, שקראו לה אז ג'וזי פאוול, היפה, וכל זה לפני שהיא ניסה לברין, והוא מציע לה אולי איזה בילוי ברביעייה, איזה כן, סווינגר, איזה ערב סווינגרים כזה של חילופי זוגות, למה לא? טוב, אז הוא נזכר בזה, בחנוכת הבית של ג'ורג'ינה סימפסון. אגב, זה שיר שאני לא זוכר אם נתקלנו בו, לדעתי לא נתקלנו בו עד עכשיו, באחד השמות האלה, ואז נזכר בזה, היא אומרת לו, תמיד היית חביב אנשים, ואז הוא עובר עוד טרנספורמציה. שימו לב, אגב, כמה טרנספורמציות הוא עובר, כמה בגדים הוא מחליף, כל התלבושות שלו. טוב, יש לו גם עכשיו סיכה כחולה של הבונים החופשיים. אני חושב שיש פה הודעה שהוא באמת, עד עכשיו רק האשימו אותו שהוא בבונים החופשיים. עכשיו כנראה שהוא באמת היה משהו. אגב, הצבע הכחול מבין שלושת הצבעים שם זה על דרגה נמוכה בבונים החופשיים, ואז היא נזכרת בנוסטלגיה, הימים היפים שחלפו בלי שוב, זמר אהבה ישן מתוק, אתם זוכרים? זה מה שמולי מתעתדת לשיר בסיבוב ההופעות עם בוילן, עמוד 82, ונזכר. ואז הוא אומר לה, אני קומקום מרוב סקרנות. זה אותו מין משחק מילים כזה, הם הרי דיברו על משחקי חברה, אז זה משחק מילים שבו מחליפים פעלים בשמות עצם. מה שהוא רוצה להגיד לה, אני בוער, כן, I'm a teapot, אז אני בוער מרוב סקרנות, אז קומקום מחליף בוער, אז אם משהו של מישהי הוא קצת קומקומי עכשיו, נשמע קצת סליזי כל העניין, ואז הוא עוד פעם עובר טרנספורמציה פיזית, והוא מוציא לה קוץ מתוך היד, אז הוציא לה קוץ, ואמר לה, לאצ'י דרם אל מנו, כן, שם ניתן זה לזו יד, זה גם כן, כן, איך שדון ג'ובאני מפתה את צרלינה, ו... והיא ככה מתלבטת, ווליו אנון, כן, היא כבר בדמיון שלו נכנסה לתפקיד של מולי, כן, ווליו אנון זה משהו שנזכר כבר כמה וכמה פעמים, גם בקליפסו,
שפירושו בעברית רוצה ולא. כן. טוב, נמשיך. אוקיי, נראה לי שזה הקטע האחרון שלנו. כן. כן. בלום, כשבחרת את בן הזוג הנוכחי שלך, כולם אמרו שאתם כמו היפה והחיה. אני לא אסלח לך על זה לעולם. אגרופו הקפוץ מוצמד אל מצחו. רק תחשבי מה זה עשה לי. כל מה שהיית אז בשבילי. בקול ניחר, אישה, זה שובר אותי. דניס ברין, במגבעת לבנה גבוהה ולוח פרסומת של וויזדום הילי תלוי על גופו, מדשדש על פניהם בנעלי בית. זקנו הדהוי זקור קדימה, ממלמל לימינו ולשמאלו. אלפי ברגן הקטן עטוף בגלימת האבל של קלף אספיק שחור, מזנב אחריו ככלב שמאלה וימינה, מתפתל מצחוק. אלפי ברגן מצביע בהתקלסות על לוח הפרסומת, עין זין. עז! גברת ברין אל בלום. מצב רוח מרומם בתחתית המדרגות. היא שולחת אליו מבט מזמין. לא נתת לי שם נשיקה בשביל שזה לא יכאב. רצית לעשות את זה. בלום מזועזע. החברה הכי טובה של מולי. את מסוגלת? גברת ברין, לשונה בשרנית בין שפתיה, מציעה לו נשיקת יונה. נא, לך תבלע לימון. יש לך שם איזה מתנה קטנה בשבילי? בלום, כלאחר יד. כשר, משהו קל לארוחת ערב. בית בו נעדר בשר משומר הוא לא שלם. הייתי בהצגה לאה, גברת בנדמן פלמר, פרשנית נוקבת של שייקספיר. לרוע מזל השלחתי את התוכניה. יש כאן מקום עם מבחר ממש פנטסטי של רגלי חזיר. הנה, תגעי. ריצ'י גולדינג, 3 כובעי נשים מהודקים בסיכות לראשו, מופיע, כפוף תחת מסעו של תיק המסמכים השחור של קוליס אדוורט, שעליו מצוירים כבסיד לבן גולגלות ועצמות צלובות. הוא פותח אותו ומציג לראווה נקניקים, דגים מעושנים וגלולות ארוזות בצפיפות. בצפיפות, ריצ'י, הארוחה הכי טובה בכל דב. תת הקרח, חיפושית חששנית, עומד על שפת המדרכה, מקפל את מפיתו, ממתין למזמין. תת מתקרב, ובידו מנה גולשת של רוטב, פשטידת בשר וכליות, בקבוק בירה. תמתין עד שיזמין. כן, טוב. הוא חוזר לנישואין של ג'וזי פאוול עם דניס ברין. היפה והחיה זה דימוי שחוזר אצלו, שלא לומר מטריד אותו, באופן כללי ביחסים של נשים וגברים, ובמקרה שלו, כן, האם, למשל בעמוד 421 בנאוסיקה, אז הוא כותב שם, הוא חושב שם, סליחה, ג'ויס כותב, בלום חושב, בחורות יפות מתחתנות עם גברים מכוערים, היפה והחיה. חוץ מזה, לא יכול להיות שאני עד כדי כך עם מולי, כן? זה מאוד מאוד מעסיק אותו למה מולי התחתנה איתו, ואם גם הוא מקרה של יפה והחיה. ואז מופיע פה דניס ברין, שהוא בהחלט אחד מהמטורפים של דבלין, המטורפים חסרי המזל, קראנו על הסיפור שלו, לסטריגונים, עוד 191 אם אתם רוצים, והוא קיבל, אם אתם זוכרים, הוא קיבל, הוא גם קצת מטורף, אמרנו, מסתובב נעלי בית בדבלין, והוא קיבל גלויה עם הכיתוב עין זין, עז, בלום משוכנע שאלפי ברגן וריצ'י גולדין סידרו לו את הבדיחה הזאת, אבל הוא לקח את זה קצת קשה, עכשיו הוא מחפש עורך דין שיעזור לו לתבוע אותם. עכשיו, רגע לפני שהוא ראה את דניס ברין שם, עברו, אם אתם זוכרים ברחוב, 5 גברים עם פרסומת של היליס, שכל אחד היה לו אות, כן, H-I-L-I-S.
כן, זה הגברים האלה. עכשיו, אצל בלום הכל ככה נהיה סלט שלם. דניס ברין, הוא מסתובב עם שלט של איליס, כתוב על זה עין זין. אלפי ברגן הקטן, עטוף גלימת אבל של קלף, סליחה, אספיק שחור, שזה משהו שג'וזי ברין סיפרה לו על הבעל המטורף שלה, שהוא קם בבוקר ואמר לה, חלמתי על קלף אספיק שחור שרודף אחריי, משהו כזה. אז בקיצור הוא עשה סלט שלם מאירועי היום לתוך ההזיה שלו. ואז הוא גם נזכר, כן, באותו סיפור שהוא חיזר אחריה בתחתית המדרגות אצל ג'ורג'ינה ג'ונסון, והוא הוציא לה איזה קוץ מהיד, ועכשיו היא שואלת אותו, בדמיונו כמובן, למה לא נתת לי שם נשיקה שזה בשביל שלא יחד ביד שהוציא לה קוץ, וכולי וכולי, ואז הוא חברה טובה של מולי, את מסוגלת? קיצור, הם מחליפים תפקידים כאלה ואחרים, ועכשיו הוא נזכר בעניין של בית בו נעדר בשר משומר הוא לא שלם. זה משהו שגם כן רודף אחריו, סיסמת הפרסום הזאת לבשר המשומר של עץ השזיף וחוזרת לאורך כל הזמן ורודפת אחריו. זה מתחיל, אם תסתכלו, עמוד 95 באוכלי הלוטוס, יש שם את כל הפזמון הזה, את כל הג'ינגל הזה. והסאבטקסט של בשר משומר זה קיום יחסי מין בין בני זוג על בסיס מתמשך, רק ככה שומרים על הבשר. ולכן בית בו נעדר בשר משומר זה באמת בית בעייתי, זו זוגיות מאוד מאוד בעייתית, כמו הזוגיות של מולי ושל בלום שכבר 9 שנים לא מקיימים יחסי מין. ואז הוא מספר את הסיפור, הייתי בהצגה לאה, עם גברת בנדמן פלמר, פרשנית נוקבת של שייקספיר, בקשקוש כזה שלם, הוא הרי לא היה בהצגה, הוא חשב ללכת להצגה, כשהוא נפרד ממולי בבוקר, הוא אמר לה, אני אחזור היום מאוחר, אני הולך להצגה, כדי שהיא תהיה רגועה עם בוילן, והיא לא תחשוב שהוא עוד יפתיע אותה. אבל כזכור הוא לא הלך להצגה. בזמן שהייתה הצגה, בשעה 8-9 בערב הוא היה על החוף, והייתה שם גרטי מקדאול שעשתה לו הצגה, אם אתם זוכרים. את זה, כמובן, הוא לא יכול לספר. למולי הוא כבר בונה את האליבי שלו. ואכן, כשהוא יפגוש את מולי, בשעה 2 לפנות בוקר, ויספר לה את קורות היום, ואתם יכולים למצוא את מה שהוא יספר לה בעמוד 792, אז אחד הדברים שהוא לא יספר לה זה, כמובן, ההצגה של גרטי, ובמקום זה יספר לה שהוא היה בהצגה לאה. כן, לרוע מזל יש לה תוכניה, הוא לא יכול להראות את התוכניה. כן? אז זהו. טוב, אז זה האליבי שהוא בונה, ואז ריצ'י גולדין מגיע, ואז אנחנו נזכרים על פתע קרח, זה המלצר ממלון אורמונד, שהוא שירת את בלום ואת ריצ'י גולדין, בשעה שהם ישבו שם בצד, ובלום עקב אחרי. בוילן. טוב, חברים, גלשנו קצת הרבה בזמן שלנו, אבל הספקנו לקרוא איזה 15 עמודים. נשאר לכם רק 160 עמודים לקרוא בעצמכם. פעם הבאה אולי נשתדל לקרוא קצת יותר, לדבר קצת פחות. אז שיהיה לכם סוף שבוע נעים, תשמרו על עצמכם, תזהרו מהטילים, וניפגש בעוד שבועיים. להתראות חברים. תודה רבה. Thank you.